מדן, מדרסים של אלופים. מצוין, מרגיש טוב מאוד, בריצה, נוח, תומך, שמח על השיתוף פעולה ומקבל להמשיך אותו. מרגיש תמיכה טובה מאוד לכף הרגל, במהלך הריצה יש תחושה של ביטחון, וזה מה שחשוב לכל רץ. 25% הנחה בקניית מדרסים למנויי הפועל באר שבע. מדנט מדרסים, בית מומחים לבריאות כף הרגל.